שלום, שמי עורך דין גיא אופיר, אני בעלים של משרד עורכי דין שעוסק בין היתר בדיני אינטרנט וטכנולוגיה. ובדקה הקרובה אני רוצה לדבר איתכם מה עושים אם נפרץ לכם הפייסבוק, נפרץ לכם האינסטגרם, סגרו לכם את החשבון, גנבו לכם את החשבון, הטיק טוק לא נפתח כי מישהו השתלט על החשבון. ובכן, מה עושים? אנחנו פה במשרד, משרד שעוסק בדיני אינטרנט. אנחנו מגישים פה תביעות וניהלנו הליכים משפטיים נגד הפלטפורמות בצורה מיטבית ובהרבה מאוד הליכים. אחד התיקים המפורסמים שניצחנו בתיק הזה את פייסבוק זה סטטוסים מצייצים. שם בית המשפט קבע בתביעה שאנחנו ניהלנו של פייסבוק להחזיר את הדף סטטוסים מצייצים שהוסר מהמרשתת בשל טענה להפרת תנאי שימוש. אבל אנחנו מתעסקים פה הרבה מאוד, וזה גם אפילו בלי הליכים משפטיים, בפניות של משתמשים שהחשבון שלהם נפרץ ולא צריכים לקבל גישה אליו יותר. בין אם זה בפייסבוק, בין אם זה בטיק טוק, בין אם זה בגוגל, בין אם זה באינסטגרם או כל פלטפורמה אחרת. זה לא סוד של הפלטפורמות האלו, אין שירות לקוחות ומאוד קשה להשיג אותם, לא בטלפון, לא במייל, הם לא עונים בצורה אפקטיבית ובכלל למי יש את פרטי צור הקשר שלהם. לכן אנחנו פה במשרד כן פתחנו בפעילות משמעותית שמסייעת ללקוחות שלנו להחזיר חזרה החשבונות שהם נפרצו. אני יכול להגיד בגאווה שנכון להיום עשינו את זה במקרים רבים אפילו בלי צורך בהליך משפטי, אלא באמצעות הכלים שלנו כדי להחזיר את החשבונות האלו. אז אם נתקלתם בסיטואציה כזו, ניסיתם לשחזר את האקאונט ולא הצלחתם, נפנו אלינו. חשוב לי להגיד שהסרטון הזה לא מהווה ייעוץ משפטי ונשתמע.